שלום לכם, שמי נוגה צבי ואני מאמנת בארגון אהבה ושלום. מהי סדנת אפקט הפרפר? זו סדנה בת יומיים, חווייתית, דינמית וכיפית. מה עושים בה? המטרה שלה היא פשוט להסתכל על החיים שלנו ולהחליט לאן אנחנו רוצים ללכת הלאה. מהו הצעד הבא שלי? באיפה אני רוצה להתעצם ולשפר? אתם בוחרים תחום אחד, לדוגמה, לימודים, חברויות, קשר עם אבא, עם אימא, עם אחים, ביטחון עצמי, ביטוי עצמי. יכול להיות שתאמרו, אני פשוט רוצה להרגיש טוב כמו שאני. ואז, ביום הראשון, אנחנו עושים הרבה תהליכים, משחקים משחקים, ובסופו של דבר, ביום השני, אני עובדת אחד-אחד עם כל אחד מכם, לפרוץ דרך לאן שאתם רוצים להגיע. אם אתם שואלים את עצמכם, האם לבוא לבד או עם אח או אחות או חברים? אז קודם כל לבד זה מצוין. לבוא עם מישהו, אם יש לכם עם מי, זה גם נהדר. כי אז יהיה לכם שפה משותפת, תוכלו לחוות ביחד, תוכלו אחר כך לחלוק ולהיות סביבה תומכת האחד של השני. אנחנו מאוד ממליצים לבוא ביחד אם אתם מכירים מישהו. אבל גם לבד זה יוצא מגדר רגיל, אתם תוך שעה רוכשים חברים חדשים. אם אתם שואלים, האם יהיו ילדים נוספים בגיל שלי? אז קודם כל כן, יהיו מכל הגילאים בני 13 עד 18. מעבר לזאת, רציתי מאוד לציין שאנחנו עובדים על בסיס אנושי. אנחנו לומדים מהו בן האנוש, ומהם המלכודות שלנו, ומהם האמונות והדפוסים שלנו, ואיפה אנחנו נתקעים באופן כללי, כך שלא משנה מי יהיו האנשים והגילאים בסדנה. אתם תבואו במגע גם עם המבוגרים שהם בצוות. שאלה מאוד נפוצה היא, האם אני צריך לשתף בסדנה? רבים הילדים שהם או ביישנים או שהם פשוט לא יודעים לאן הם הולכים והם פוחדים לשתף זרים. אז אני יכולה להבטיח לכם שאתם לא תצטרכו לפתוח את הפה, אפילו לא לומר מילה אם לא תבחרו בכך. ואז, גם אז, הסדנה פשוט נוחתת עליכם. היא קוראת לכם, כי אתם עושים את העבודה בפנים ואתם גם שומעים אחרים. אתם מרוויחים כמספר האנשים שיהיו בסדנה. לפרטים נוספים, השאירו שם, מספר טלפון אם תרצו, מייל, או אתם יכולים להתקשר אלינו, מספר הטלפון שלנו בראש הדף, ואנחנו נשמח לענות לכם על כל השאלות שלכם. יותר מכך, נשמח להכיר כל אחד ואחת מכם איתנו בסדנה, מאיתנו באהבה ושלום. להתראות.